לא די בהתמודדות הגיונית עם מה שהחיים מציבים בפנינו. יש כלים רוחניים ואנרגטיים שכדאי להשתמש בהם. אחד הכלים הכי טובים זו האינטואיציה שיש לכל אחד מאיתנו, וזה המדריך הכי טוב. האינטואיציה לוחשת את ההדרכות שלה. הרבה פעמים האדם נמצא בסערה רגשית והוא לא שומע את הלחישות האלה. במצבים כאלה אני משמשת מגבר שאומר בקול צלול ובהיר את מה שהאינטואיציה לחשה. יש לך דוגמאות? כן. יש לי סיפור על אישה שעמדה בפני הלידה השלישית שלה אחרי 2 לידות טראומטיות בבית חולים, והיא רצתה ללדת בבית. כל המשפחה התגייסה להזדעזע ולהניא אותה מההחלטה הזאת בטענה שזה מסוכן. היא באה אליי ועשתה איתי התמקדות, שזה עוד כלי רוחני מאוד יעיל, ומצאה שהתשובה מתוכה עולה חד משמעית ללדת בבית. היא יצאה בביטחון מלא שהיא יודעת את התשובה ויודעת מה לעשות, ואכן ילדה בבית, לידה שעברה בשלום ובהצלחה. דוגמה אחרת יש לי של גבר שעבד במקום מאוד לא מתאים לו ולא מספק. הוא הרגיש שאין לו ברירה והוא חייב להמשיך לעבוד שם בגלל מצב כלכלי. לאחר ליווי פסיכו-רוחני ושימוש בכמה כלים רוחניים ואנרגטיים, נפתחו לו דלתות לפעילות שהייתה בשבילו ועדיין בשבילו מאוד יצירתית, מאוד מספקת ומאוד מתגמלת. יש גם דרכים רוחניות לטפל נכון בכעסים? כן, אני אספר לך על אדם רתחן כעסן שהיה מתלהט מכל שטות, קלקל יחסים בין אישיים והרגיש רע מאוד עם זה. לאחר שהוא למד כמה כלים רוחניים, הוא למד לראות את הצד השני, להיות יותר חומל ולהיות סולח, באמת מבפנים, מהלב. כך הוא תיקן את מערכות היחסים שלו וההרגשה שלו השתפרה פלאים. איך אנשים חולים יכולים לתרום לבריאותם בעזרת כלים רוחניים? הגוף נשלט על ידי התודעה, והתודעה יוצרת בגוף מחלה או בריאות. היום גם רופאים יודעים שלפעמים לא די בתרופות וניתוחים. יש צורך בכלים שהאדם מפעיל על עצמו. אנשים חולים באים אליי ומתרגלים כלים רוחניים של מדיטציה, דמיון מודרך והתמקדות. מערכת החיסון שלהם מתחזקת, הם מקבלים יותר תקווה, מצב רוח יותר טוב, מורל גבוה, וכך הם מגיעים עד להחלמה. למה לי לבוא אלייך? מה הייחוד שלך? אני אגיד לך, משום שלי יש השכלה גם אקדמית וגם אלטרנטיבית. בחלק האקדמי יש לי השכלה בפסיכולוגיה, פסיכותרמה, ריפוי בעיסוק, טיפול משפחתי וזוגי, וגם ניסיון של שנים של עבודה בבית חולים פסיכיאטרי. בחלק האלטרנטיבי יש לי ניסיון בדמיון מודרך, התמקדות, הילינג ויצירת מציאות. כך שמכל ארגז הכלים האלה אני בוחרת, שולפת לכל אחד את הכלי המתאים בדיוק למקרה שהוא מביא. מה שיש לי לומר לאנשים שמתמודדים עם דאגות ורגשות קשים, זה אתם לא לבד. ליווי פסיכו-רוחני יעזור לכם להיזכר מי אתם ולאן אתם שייכים. נלך יד ביד עד שתגיעו לתחושה של יציבות, ביטחון ובהירות.